בוקר טוב לכולם, מאוד מאוד מרגש לראות כאן קהל כל כך גדול, כל כך צמא לדברים שאנחנו נציג ונותן תחושת שליחות באמת מעבר למה שאנחנו עושים ביום יום, גם היום בהצגת מספר נושאים ועוד מעט נפרוס אותם. הצוות של המחלקה הגריאטרית כולל את הרופאים, את הצוות הסיעודי על כל מגווניו, את אנשי המכונים, שיקום, פיזיותרפיה, ריפוי בעיסוק, קלינאות תקשורת, המרפאות, מרפאת הזיכרון, המרפאה הגריאטרית הכללית, וכולנו התגייסנו יחד בעזרתם של כל התומכים בנו, שירותי המזכירות, שירותים הכלליים, כדי לקיים באמת את יום העיון כאן. פרופסור הלוי כבר נגע בחלק גדול מאוד מההצדקה ומהצרכים שאנחנו מתמודדים איתם דווקא בנושא הגריאטריה. והשאלה שנשאלה וחוזרת ונשאלת הן על ידי הקהל, אפילו על ידי הסטודנטים שבאים ללמוד אצלנו גריאטריה, בכלל בשביל מה גריאטריה, מה זה גריאטריה? גריאטריה למעשה נוצרה מתוך צורך. אחוז הקשישים בקהילה עולה ועולה, והיום נכון לשנת 2014 אחוז הקשישים בקהילה מגיל 65 ומעלה הוא כ10.5%, לעומת 5% בלבד בשנת 1960. תוחלת החיים במדינת ישראל כבכל העולם, אבל במדינת ישראל בפרט, ופרופסור זוננביק ירחיב על זה את הדיבור, מתארכת, וכיום בממוצע כללי גם לגברים וגם לנשים אנחנו עומדים על תוחלת חיים משעת הלידה של 82 שנות חיים, ותוחלת החיים בבריאות טובה גם כן מתארכת, אבל היא מגיעה בממוצע רק ל-72 שנה, וזה הרבה יותר ממה שהיה לפני מספר עשורים. מה קורה בפער בין אותם שנות חיים שבהם לא כל האוכלוסייה זוכה לבריאות מלאה, למרות שיש נתח גדול מאוד מהאוכלוסייה שנמצאים בבריאות טובה גם שנים הרבה יותר מאוחרות. אז אם ככה, בשנות החיים המאוחרות בחלק מהאוכלוסייה יש תחלואה רב מערכתית, מערכות גוף רבות חולות במקביל, מערכות גוף, אני מתכוון בנפרד ללב, ריאות, מערכת עיכול, מערכת הכליות, הכבד, ולפעמים כאשר יותר ממערכת אחת נפגעת, יש צורך להתייחס ליחסי הגומלין בין מערכות שונות. אחת המערכות הנוספות שיכולה להיפגע היא המערכת הקוגניטיבית, יכולו של בן אדם לתפקד מבחינה שכלית, ואין ספק שלזה גם כן ישנה השפעה על יכולתו להתמודד עם מחלות פיזיות ובעיקר עם התפקוד. גם הנושא הרגשי, דיכאון במקרים רבים או הפרעות נפשיות אחרות, גם הם יכולות להשפיע על בריאותו והתמודדותו של הבן אדם המבוגר לאורך שנות חייו האחרונות. השפעת התחלואה על תפקוד היום יום בבית ומחוצה לו. מי שאמיץ, יש עוד קצת מקום לישיבה על המדרגות עצמן. וזה שוב מרגש לראות כמה אנשים באים לשמוע אותנו, ואנחנו מקווים שנעמוד בציפיות. תודה. השפעת התחלואה, בין אם התחלואה הפיזית ובין אם התחלואה הקוגניטיבית והרגשית על חיי היום-יום, היא בעיה שאי אפשר להתעלם ממנה וחייבת התייחסות. גם מחוץ לבית ואפילו בתוך הבית. ישנה הזדקקות הולכת וגוברת לתמיכה של בני משפחה בקשיש החולה, בין אם בני הזוג ובין אם הילדים
בני משפחה אחרים, ישנה הזדקקות לגורמים שונים מחוץ למשפחה, ועל כל זה אנחנו נראים בגילאים האלה קצת אחרת. כאן האדון הנכבד שהיה מטופל ידינו, נזקק לתמיכה מימין במקל ומשמאל על ידי אשתו. הגברת הזאת שהייתה היא הנתמכת עד קורות מקרה האשפוז של בעלה, באה לסעוד אותו, ואפילו את התפוחים אין לה כוח לסחוב ביד, והיא משתמשת במקל ההליכה ההפוך כדי לגרור את מעט האהבה, את הרבה האהבה בתוך השקית הקטנה אל בעלה החולה. אשתו של החולה מתעייפת ושוכבת לנוח במיטתו ברגעים שהוא יושב על הכיסא, וכאן אפילו העובדת הזרה מתעייפת ותופסת תנומה. ואם ככה, אנחנו צריכים צוות גריאטרי. מה מייחד את הצוות הגריאטרי? הצוות הגריאטרי אמור ומתחנך ולומד ומתנסה בהכרת ההשפעות של תחלואה בין המערכות, כפי שהזכרתי. הוא מכיר את ההשפעה בין התרופות ומנסה להתמודד עם רשימת התרופות הארוכה, כפי שהזכיר פרופסור הלוי, הפוליפרמסי. הצוות צריך להכיר את השפעת המחלות על התפקוד, צריך לדעת להעריך האם החולה המבוגר והקשיש יכול להתמודד עם הקשיים שנובעים מתוך הבדיקות המתוחכמות שאנחנו מסוגלים היום לתת לחולה, והאם נכון ורלוונטי להציע לחולה הקשיש, ומתי רלוונטי להציע לחולה הקשיש את הבדיקות המתוחכמות, ומתי להחליט אנחנו עוצרים כאן ומטפלים אפילו ללא הבדיקות המיוחדות. אנחנו צריכים לרכוש ניסיון בקביעת מדיניות טיפולית המותאמת לקשיש על מגבלותיו הגופניות המרובות, הקוגניטיביות והנפשיות, לראות איך זה משתלב במערכת התמיכה שיש לו, ולדעת מה זמין לתמיכה בקשיש בתוך הבית, בקהילה, ויכולת לכוון את סביבת הקשיש, את סביבתו של הקשיש לעזרה נדרשת. לכל זה מתגייסת המחלקה הגריאטרית במרכז הרפואי שער הצדק. המחלקה שלנו מונה כ-50 מיטות. יש לנו כ-35 מיטות לאשפוז חריף, אשפוז חריף למחלה שמתפתחת בתקופה האמורה. יש לנו לסיוע לחולים קשים במיוחד יחידה לניטור, בה יש אחות אחת שנמצאת כל הזמן בחדר שיש בו 5 מיטות עם 5 חולים מצוידים במיטב הציוד המתקדם ביותר לניטור של החולים. אנחנו מקיימים יחידת ניטור של כ-9 מיטות, יחידת שיקום של כ-9 מיטות לחולים שעברו אירוע כלשהו שגרם להתדרדרות ביכולת התפקודית שלהם מלפני האירוע. אירוע מוחי, שברים בצוואר ירך ואחרים, או נסיגת כושר שנובעת ממחלה קשה וממושכת, וזקוקים לרכישת כושר, השבת כושר חוזרת תוך כדי שיקום. אנחנו מקיימים מרפאה גריאטרית כללית, שבה יכולים להיבדק אנשים מבוגרים, קשישים, שזקוקים להערכה מעבר ליכולתו, שנמצאת מעבר ליכולתו של רופא המשפחה בקהילה. המרפאה זמינה, אנחנו שמחים לטפל שם בחולים. מרפאה ייחודית היא מרפאת הזיכרון, נמצאים אנשים שחושבים הם או בני משפחותיהם או סביבתם הקרובה שיש אולי ירידה בזיכרון, ומרפאה הזאת כפי שתתואר בהמשך כוללת צוות רב מקצועי שעושה את ההערכה האם אכן בכלל יש בעיה, ואם יש בעיה איך אפשר להתמודד איתה. כל זה כפי שאמרתי כבר קודם בסיוע של הרופאים, המומחים, המתמחים, התחומיים. הסיעוד, שהוא למעשה מי שמחזק ומחזיק ומבצע את עיקר העבודה היומיומית במשך 23 ושלושת רבעי שעות של היממה, מעבר לשעות שהרופא נמצא ליד החולה, הם התומכים, המסייעים, המבצעים,
תומכים פיזית, תומכים נפשית, האחיות, כוחות העזר, בנות השירות והנלווים אליהם, הפיזיותרפיסטים, שתפקידם לחזק ולשמר, לשמר ולחזק את יכולותיהם הפיזיות של החולים, המרפאות בעיסוק, שתפקידם לעשות הערכה של יכולת התפקודית בחיי היומיום, הערכה של יכולת הקוגניטיבית של החולים, קלינאי התקשורת שעוזר גם בתקשורת וגם בבעיות של הפרעות אכילה ובליעה, עובדות הסוציאליות שעוד נשמע על קצת מתפקידם לקראת סוף היום, והדיאטניות שכמובן עוזרות לנו לספק את הצרכים הנדרשים לחולים. על זה הנהלת בית החולים, הנהלת הסיעוד, עובדי המשק והתחזוקה שבלעדיהם אנחנו לא יכולים להתקדם. יש גם גריאטריה מחוץ לבית החולים, אנחנו לא הבודדים במערכה, יש לקופות החולים למיניהם מערכת טיפולי בית ושירותים קהילתיים, חולים קשים במיוחד שיכולים להמשיך לחיות בבית, לעתים נזקקים לאשפוז בית, והקופות עושות את זה במקצועיות רבה. חלק מהדיירים הקשישים, ואולי הרבה מביניכם, גרים בדיור מוגן שנותן הגנה מסוימת לקשישים. בתי אבות, דיור לקשישים עצמאיים, עם מחלקות לתשושים כאלה שזקוקים למעט עזרה, לתשושי נפש וסיעודיים קיימים למחביר בעיר, וכרגע אין מצוקת מקום, אבל בהחלט שירותים שהולכים ומתרבים הן בכמות והן באיכות. ישנם מרכזים גריאטריים שמטפלים בחולים שיכולים כבר לצאת מבית החולים מאשפוז חריף, אבל עדיין זקוקים לתמיכה אשפוזית, הן במחלקה תת חריפה, במחלקות שיקום כמו שלנו, ומחלקות לסיעוד מורכב, ועל זה לא נרחיב היום את הדיבור. תודה רבה.